לעשות עכשיו. סתם, אם יש הזקה, לא תהיה, אבל אם תהיה הזקה, אז אין, פה נשארים פה, אין לה ללכת, בסדר? כאילו, זה המרחב המוגן. זה השם. כתוב שאפשר, מקיימים 5 מצוות לפחות בזמן הזקה. תדעו סתם פרקטית, אם יש הזקה אצלם בבית, מקיימים 5 מצוות, קיימים קודם כל את הנשמרתם מאוד לנפשותיכם, אחרי זה אם אדם מתחזק שמת הכל מהשם, הכל מהשם גם זו מצווה, ודעת כל טיל יש לו כתובת, כל טיל יש לו כתובת. לכן אנחנו הולכים למרחב מוגן כי צריך להישמר, אבל מצד שני, הטיל כבר מכוונן. איך מישהו אמר לי שנראה לי שיש מלחמה בכלל בין החמאס לשטחים הפתוחים. אנחנו סתם נתקענו באמצע פה. אנחנו לא קשורים, זה לא קשור אלינו, אוקיי? אבל... אז באמת הנקודה הזאת שהכל מהקדוש ברוך הוא וכל טיל יש לו כתובת והתחזק באמונה, זו מצווה שנייה. מצווה שלישית זה להתפלל. ברור שאדם מתפלל, מעבר למצווה שיש לי, אדם מתפלל 3 פעמים ביום נגיד, יש מצווה להתפלל במצב של סכנה. אז להגיד איזה מזמור תהילים, אתם יודעים בעל פה או משהו כזה, אתה זוכה למצווה גם כן. דבר רביעי, להרהר בתשובה, לדעת שלצערנו הרב, על פי היהדות, זה הולך ככה, בגלל חטאינו גלינו מארצנו. על פי היהדות, כל דבר שקורה זה בעקבות מעשים שליליים של האדם, לכן יפשפש במעשיו. ודבר רביעי, אחרי ששומעים את הירות והכל, או שלא שומעים, שטח פתוח, להודות לקדוש ברוך הוא, להודות לקדוש ברוך הוא, גם זה מצווה. כי באמת בזמן האחרון, באמת בלי עין הרע, שתמיד יישאר ככה, באמת ניסי ניסים. הלב חצוי, כי מצד אחד באמת ניסי ניסים, ואנחנו מודים לקדוש ברוך אלפי טילים, וברוך השם, זה נזק ממש מינימל, נראה לי שהכי מתוסכלים זה החמאסניקים. כאילו, חלק, מה קורה פה? אנחנו לא... לא הולך לנו. זה תסכול, טוב, אני מבין את התסכול, ושכן יימשך להם. מצד אחד, מצד שני, הצער הגדול, בראש ובראשונה, אני אומר לכם עכשיו משהו שבלי לקפוץ למסקנות, אבל בראש ובראשונה אנחנו מצטערים על הצער שיש לכל תושבי הדרום, הן בגוף, הן בנפש, הן בממון, אתה מבין, אף מישראל, בית שנפגע, נפגעי חרדה, זה טראומה, זה פוסט טראומה אחרי זה, זה כל מיני השלכות לכל החיים, כמובן, אם חס ושלום יש יותר מזה, לעניינו מה שאנחנו נלמד, מה שאנחנו נלמד היום, יש אומרים שמבצע צוק איתן, הראשי תיבות שלו זה צדיק א', וזה נפל, במקרה או לא במקרה מן הסתם, על מזמור צדיק א' בתהילים, שהמזמור הזה מיוחד לפחדים, מיוחד לפגעים, מיוחד לשמירה על כל אחד מאיתנו, לכן נוהגים להגיד את זה במוצאי שבת, לפני שהולכים לישון, יש זמנים שמסוגל להגיד את המזמור הזה, וזה מזמור שמי שיקרא אותו שיחפש, אין בו את האות זין, החז"ל אומרים שאדם שקורא את המזמור הזה, אז לא יצטרך לכלי זין, לא יצטרך להילחם, זה יהיה עליו שמירה, וזה מזמור שמיוחד לשמירה, מי שכתב אותו היה משה רבנו, דבר מעניין, בתהילים, אנחנו הרי יודעים שאתם דוד המלך, אבל יש 11 מזמורים שכתב אותם משה רבנו. האחד מהם זה המזמור הזה של מזמור צדיק א', ננסה להבין קצת אותו. נלמד על פחדים, כי זה היה לנו של המזמור הזה. איך ניצלים מזה, איך לא פוחדים, כי כל העולם כולו גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד כלל. אז איך עושים את זה, כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו? אז בואו נתחיל. קודם כל, ברוך השם, נגמר המונדיאל. אנשים, אתן צריכות להודות על זה, איך מישהו אמר לי, לא זוכר אם אמרתם את זה או לא, אבל איך שהתחיל המונדיאל, אמר לי אשתו, מאמי, אנחנו חוזרים עכשיו לקשר שהיה לנו לפני 10 שנים. אמרת לו, מאמי, לפני 10 שנים לא הכרתי אותך. אולי בדיוק. בדיוק. וזה חוזרים. אז ברוך השם שנגמר המונדיאל, והבעלים אמורים לחזור חזרה על המציאות. ואתה רואה גם שם איך שאלוקים צוחק על העולם, איפה ברזיל, 7-1, משהו כזה, לא? אני לא בעניינים כל כך. אבל אתה רואה, הנה, שאלוקים רוצה לצוחק על כל העולם. אז העבודה שלנו זה באמת לדעת שיש פה יד מכוונת ולנסות להבין את הפרק הזה ולנסות להבין מה זה בכלל פחדים, מאיפה הם נובעים. בלי קשר למבצע, יום ראשון, עוד לפני שהמבצע התחיל, כלומר לפני שבוע ויותר, נפגשתי עם 2 אנשי מקצוע בנושא פחדים. יצא לי להיפגש עם אדם בשם דוקטור אילן טל. הוא נמצא באוניברסיטת תל אביב.
בחור צעיר, מוכשר מאוד, באמת, אני מאוד התפעלתי מהאדם הזה, ונפגש, הוא פסיכיאטר במקצועו, ונפגשתי עם פסיכולוג בשם דוקטור עודד מבורך. כל אחד מתעסק עם פחדים מהזווית שלו, גם כן, אני מאוד התרשמתי משניהם, קצת בכל רשמים, ונסה להבין באמת איך אפשר להתקדם, איך אפשר לפחד או לא לפחד, להבין מה מדברים איתנו. כי אז משוגע, להתקשר לרופא, אז המשוגע עושה לו, הלו? אז הרופא אומר לו, הלו? אז המשוגע אומר לו, הלו? הרופא אומר לו, הלו? אז המשוגע אומר, תראה איזה הד יש פה, חבל הזמן. אתה לא מבין מה מדברים איתך. וזו הבעיה העיקרית. פחד, אמר אותו דוקטור אילן טל, נובע מחוסר שליטה. אדם מפחד לאבד שליטה. הוא אוהב להיות, לדעת מה קורה, אני שולט בדברים, ההגה בידיים שלי. פחד זה הכוונה שאני, אין לי שליטה, ועל הדבר העיקרי שאני שליטה עליו זה הרי על העתיד. אני לא יכול לדעת מה יהיה, הנה יש הזקה, ועכשיו כאילו איפה הטיל ליפול? זה לא תלוי בי, זה לא, אני לא יכול לעשות כמעט כלום, אז אני נפוס מחסה, אבל אתה יודע, ברמת העיקרון פחד זה מחוסר שליטה, הוא אומר. לכן הדרך היחידה להתמודד, לפי, לא הדרך היחידה, אבל ההצעה שלו זה להשיח את הדעת. להשיח את הדעת, תהיה שקוע במשהו אחר. אתה מפחד ואז המחשבות מתחילות לטוס לך. המחשבות מתחילות לעוף לך ואתה מתחיל לפתח סרטים דמיוניים. אני זוכר שביותי צעיר יש ספר שנקרא מובי דיק. מכירים את זה? לוויתן, כן, יפה. הרי הספר הזה הוא מבוסס על סיפור אמיתי. היה סיפור של ספינת צייד לוויתנים בשם אקסס. כמדומני 1820, זה היה התקופה, ספינת צד לוויתנים שיצאה לצוד לוויתנים מן הסתם, ונכנס בלוויתן רושתן, זה אחד עם ראש ראש, נכנס בנגיחה, פער בחור והספינה טבעה. הם הצליחו לקפוץ לספינת הצלה, והם היו במרחק 3,700 קילומטר מהחוף. עכשיו, במרחק 3,700 קילומטר מהחוף, אתה לספינת הצלה כזאת, כמה ציוד אתה יכול לקחת, כמה אוכל תיקח. לצורך העניין, אין לך הרבה מה לעשות, יש להם שתי אפשרויות. אפשרות אחת, לשוט בכיוון האיטי, ושם הם היו במרחק שבערך 1,400 קילומטר, יותר סביר, אבל הם פחדו שיש שם קניבלים. מצד שני, האופציה היחידה זה להמשיך 3,700 קילומטר לכיוון שהם רצו, אבל הסיכוי שתגיע הוא קטן מאוד. ומה הם בחרו? 3,700 קילומטר, נכון. למה? זהו, פחדו מהקניבלים. הסוף היה שהם הפכו להיות קניבלים בעצמם. הם התחילו בשלב מסוים, בגלל שנגמר האוכל, אחד את השני. אז בעצם מה שהם פחדו, התממש דווקא בכיוון השני. למה דווקא בחרו ב-3,700 קילומטר? כי הקניבלים זה נראה לך מאוד מציאותי. אז אתה מתחיל לחיות את זה, ואתה מתחיל לתאר את זה, איך יהיה, ומה יהיה, ואולי ככה, ו... ואתה יכול לפספס אולי בחירה נכונה, רק בגלל שאתה פועל מהרגש ולא מהשכל. לכן, אם אדם עכשיו סתם כדוגמה, כן? אנחנו התלבטנו לעשות את השיעור הזה או לא. שאלנו מישהו, ואז הוא אמר, סטטיסטית, הרבה יותר מסוכן לנסוע מפה לתל אביב, מאשר שיפול פה טיל. הרבה יותר מסוכן. לא, אתם כולם תחזרו הביתה וזה כיף, סבבה, זה לא יקרה כלום. אבל תחשבו על כל שבוע, מה אתם מפחדים עכשיו? איך כל שבוע? אז לכאורה, אם אדם היה מקבל את הנתונים האובייקטיביים באמת, הוא פחות היה מפחד. תחשוב בהיגיון. תפעיל יותר את השכל, פחות הרגש. למשל, אנחנו ברור שאנחנו יותר רגשיים, פחות שכליים. לדוגמה, כן? כולנו רוצים להתחתן וכולנו נשואים. או נשואים או רוצים להתחתן, כן? מה הסיכוי הגירושין? בעולם המערבי, 40%. זאת אומרת, 5 זוגות, 2 מהם יסיימו בפירוד. אבל כל זוג שמתחתן, שאל אותו. אתם לפי דעתכם הולכים להתגרש עליו. מה כל אחד אומר? ברור שלא, אחי, אנחנו חולים אחד על השני. אז זה נגד ההיגיון. ההיגיון אומר שאחד, כל שני זוגות בתוך 5, פחות או יותר, ייפרדו. נו. לכן 20 שניים למשל, איך מישהו מגדיר את זה, 20 שניים, זה ניצחון התקווה על הניסיון. אתה יותר בעזרת השם. יהיה טוב. כולם רוצים ילדים מוצלחים.
סיכוי לילדים מוצלחים, לא, לא בהכרח, אבל כולנו בטוחים שלי לא יקרה. וזה חיובי, ככה צריך להיות. בפחדים אבל זה ההפך, מה הכוונה? ראיתי מחקר מאוד מאוד מעניין, אנשים אופטימיים שחושבים טוב, את ההצלחות שלהם הם מנכסים לעצמם. למשל, הצליחו במבחן, קיבלו 100, טוב, אני גאון, אין פה אפס. אני גאון, חבל הזמן, אני גאון. את הכישלונות שלהם, טוב, זה המבחן קשה וזה, הם זורקים על מישהו אחר. זה האנשים האופטימיים. הפסימיים, בדיוק ההפך. אם הם נכשלים במבחן, זה אני, דעתי שאני אפס. אם הם מצליחים במבחן, טוב, זה היה מבחן קל וזה, לא... בטח פעם בא אני, מה זה ייקשל? אז מצד אחד, להיות אופטימי זה דבר חיובי. מצד שני, שזה לא יגרום לך להיות שענן. זאת אומרת, האופטימי זה דבר חשוב וכדאי שאנחנו נשתמש בזה, אבל אדם צריך להבין, זה לא משחק. ואדם חייב להבין שכן, אתה חייב לפעול כדי שיהיה לך משהו. אם לא תפעל, אף אחד לא יעשה את זה בשבילך. אתה לא יכול לסמוך על המזל. כי אם על המזל, אז זה הרבה יותר מסוכן. לצערנו הרב, לא על אף אחד מישראל, אבל ראיתי סטטיסטיקה ש 30% חולים במחלות קשות מאוד. אתה יודע מה זה 30%? אם הייתי הולך מה שנקרא סטטיסטית, אבל אתה מפחיד. אז אני חייב להישאר אופטימי שבזר שם לא יקרה שום דבר, וגם המלחמה, הכל יהיה בסדר, וזה ייגמר בשלב מסוים כמה שאתה מהר, בלי שאף אחד ייפגע. מצד שני, כל אחד מאיתנו צריך להרגיש אחריות, אבל. אחריות להתחזק מה אני יכול לעשות, שזה לא... שלא יהיה יותר גרוע, אבל אני אקרא לכם... יש ספר שנקרא שיחות מוסר, של רבי חיים שמואלביץ' זצ"ל, הוא היה ראש שיבת מיר. הוא כותב פה שני דברים שאדם כדאי שיתחזק, דווקא בזמן הזה. הוא אומר, דבר ראשון, אפרופו שצהל נכנס, אני חשבתי לעצמי, כל עוד שצהל לא נכנס, אמרתי לעצמי, אתה יודע מה, האזרחים במצב של סכנה לא פחות מהחיילים. ואני בתוך תוכי לא רציתי שיכנסו. רציתי שכאילו שזה ייגמר איכשהו בלי זה. אמרתי, אבל אם צהל נכנס, עכשיו חיילים במצב סכנה. עכשיו תחשיבו איך צריך להתייחס לזה, שימו לב טוב. אני קורא לכם את הספר הזה של חיים שמואלביץ זצ"ל. הוא כותב כך. היה סיפור בגמרא, מסכת בבא בתרא, על שני הרוגי לוד. מה זה שני הרוגי לוד? יצא איזשהו הלשנה כזאת, שנרצחה אישה לא יהודיה. וכמובן האשימו את היהודים. רק פעם, לצערי הרב, זה לא... אין כזה דבר שיהודי יעשה את זה. אין כזה דבר שיהודי ירצח לא, לא יהודי וגם לא יהודי. פעם, לצערי הרב. אז האשימו את היהודים, והיהודים לא עשו כלום. הם לא, לא אנחנו רצחנו אותה. זה נקרא לי לא דם, בדרך כלל זה היה. ואז אמרו, אוקיי, אם אתם לא מביאים לנו את הרוצחים, אנחנו רוצחים את כולכם. ושני חבר'ה, שהם לא קשורים לכלום. קמו ואמרו, זה אנחנו עשינו את זה. למה? כדי להציל את כולם. תפסו אותם והוציאו אותם להורג. מה הדין של שני אלה, חבר'ה אלה בשמיים? כתוב ככה. ששני החבר'ה אלה שמסרו את הנפש, מה שנקרא, של עם ישראל. אומרת הגמרא, הרוגי לוד, ככה הם נקראים, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. הם נמצאים במקום הכי גבוה שיכול רק להיות. למה? והוא משום שמסרו נפשם בעד ישראל. עכשיו תקשיבו מה זה רב חיים שמואלביץ, רב סופר חרדי. הוא אומר ככה, וכזה אני אומר על אלה שמוסרים נפשם עבור הצלתנו, שאין כל העולם יכול לעמוד במחיצתם. זאת אומרת, איך אנחנו צריכים להתייחס לחייל עכשיו שנכנס פנימה? אין כל העולם יכול לעמוד במחיצתם. והחיוב שיש עלינו להתפלל עליהם הוא בלי גבול. בלי גבול. שהרי רק עבור הפותח פתח לחברו, מישהו מסכן את עצמו קצת בשבילך. אתה חייב את נפשו חייב לו. קל וחומר למי שמוסר נפשו בעדנו החיוב עלינו בלי גבול. עכשיו תקשיבו משהו קצת כדי לחזק אתכם, אבל אני אסביר מה הכוונה. בפרשה של השבוע יש יסוד, יש מלחמת מדיין, פה בורא עולם מנתב איך מלחמה צריכה להיות. כתוב בתורה, אלף למטה, אלף למטה. בורא עולם מצווה את משה רבנו, כך אלף למטה, אלף למטה. מה זה אלף למטה, אלף למטה? אלף מכל שבט ושבט להילחם, אלף מכל שבט ושבט להתפלל. שתי שאלות יש פה. עכשיו, אלה שהולכים להתפלל, בעיקר הולכים להתפלל שם.
זאת אומרת, נגיד עכשיו יוצאים 1,000 לעזה, 1,000 מתפללים לעזה. שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה צריך 1,000 מתפללים? בוא נארגן מניין, למה צריך 1,000? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה צריך לעזה? פלל בכותל, לך למירון, אני יודע מה, למה לעזה? התשובה היא כזאת, שימו לב טוב, עם ישראל, לאורך כל החיים, כל התנ"ך כולו, לא התרברב בכוח הזרוע שלו. הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. שאנחנו יודעים, שאנחנו צריכים להגיע לעצמנו, אנחנו יודעים. אבל זה לא כביכול שיא הקריירה שלנו. לכן אומרת הגמרא, המדרש אותו, נכון? סיפרנו את זה פעם הזה בקצרה, ארבעה מלכים. מה שביקש זה, לא ביקש זה. היה דוד המלך, ביקש מהקדוש ברוך הוא במלחמה, ארדוף אויביי ואשיגם. אני ארדוף אחרי האויבים שלי, ואני אשיג אותם עד כלותם, עד שאני מחלפל אותם. זה דוד המלך. עשה, שהיה מלך אחרי, לא מיד אחרי דוד המלך, אבל יותר קרוב אלינו, מה שנקרא, הוא ביקש אלוקים, אני לא בדרגה הזאת. אני ארדוף אחרי האויבים שלי, ואלוקים אתה תטפל בהם. כמו מלחמת ששת הימים כזה. אנחנו נרדוף אחרי ושאירו אותנו עליי. יהושפט, שהיה בן של עשה, אחרי, ביקש אלוקים, אני לא מסוגל, אני אקרא תהילים, שירה, ואתה תטפל בהם. יפה. עכשיו, כל אחד קיבל מה שהוא ביקש. וחזקיהו המלך, שהיה המלך הכי קרוב אלינו, הוא אמר, אלוקים, אני לא מסוגל כלום, אני הולך לישון, אתה תטפל בהם, אלוקים. יפה מאוד. עכשיו, ככה היה, תקשיב, בא מלאך השם, נגף בכל צבא אשור, הם באו 180 אלף ראשי גייסות, מלאך בא, טיפל בכולם, קם בבוקר, פגרים מתים, נהדר. מי בדרגה הכי גבוהה? חזקיהו, שלח לישון, או נגיד אני אקח את הקצה, דוד המלך, שנלחה, מי בדרגה יותר גבוהה? יפה, לכאורה חזקיהו, בוא נע, תראה איזה ביטחון, בוא נע, בדם הלך לישון, אתה עכשיו כל צבא ערב סביבנו, בא רמטכ"ל, חבר'ה, לילה טוב. הוא שפוי, הוא נורמלי. עכשיו, הקטע הכי גדול, איך הצליחו להירדם? זה מה הוא אומר. בסדר, הוא אומר, מה? והלכו לישון, המלך אמר, הלכו לישון. נו, מה, צריכים להשפז אותו, מה, איזה מלך אמר עכשיו? אז לצורך העניין, מה זה הדבר הזה? לכאורה חזקיהו, בוא נעשה דרגת ביטחון, והעם באותה תקופה, חבל הזמן. לא, הוא חזן ממש לא, הוא בדרגה הכי נמוכה. הדרגה הכי גבוהה זה דוד המלך. למה? כי דוד המלך יצא למלחמה, אבל תקשיבו טוב לניואנס העדין. על פי היהדות, אדם חייב לעשות השתדלות. אבל מי שפועל בפועל זה הקדוש ברוך הוא. למשל, אני הולך לרופא, אני חייב. זה חובה ללכת לרופא, אף אחד מאיתנו לא יגיד, אני לא הולך לרופאים. שמח רק על השם, רק השם, רק השם. שקובעות לך שיניים, אתה רץ לרופא כמו אבא, כמו גדול. אבל על פי היהדות, מי שמרפא אותי באמת זה אלוקים. הרופא הוא שליח. אני חייב ללכת לרופא, אבל מי שמרפא אותי זה הקדוש ברוך הוא. בצורך העניין, אני חייב לצאת להילחם, אבל מי שיקבע אם אני אצליח או לא, אלוקים. דוד המלך היה בדרגה הכי גבוהה, תקשיבו טוב, שהוא מסוגל לצאת להילחם, לגמור את האויב שלו, לחלותם, ולא להרגיש לרגע, אני. וואלה, הראיתי להם, חבחה לנו. לא, אני עשיתי מה שצריך, אבל אלוקים היה פה בתמונה. יהושפט המלך אמר, אני עשה, אחריו, אני לא הייתי בדרגה הזאת, אומר. אני מסוגל לרדוף לכם, אבל לא להילחם. כי אם אני אלחם, אני ארגיש, הנה, ראיתם מה עשיתי להם? אז אני לא מסוגל, אלוקים, אני ארדוף אחריהם ואתה תמשיך. יהושפט הבן שלו אמר, אני לא בדרגה הזאת בכלל, אם אני ארדוף אחריהם, אני אגיד, ראיתם מה זה? לא. אז אני אקרא תהילים אלוקים ואתה תטפל בהם. חזקיהו לכאורה, במילים שלנו, היה הכי גמור. אמר אלוקים, אפילו אם אני אקרא תהילים, אני אגיד, בוא נראה איזה תהילים יש לי. מי מסוגל על תהילים שלי, חזקיהו? מי מסוגל? לא. אני הולך לישון, שאני לא אכנס לפני מחשבה קטנה, אני עשיתי. לכן דוד המלך היה בדרגה הכי גבוהה. כדרה הכי גבוהה זה באמת לעשות הכל, אבל לדעת, יש פה אלוקים שמנהל את העניינים. לכן הנקודה הזאת היא נקודה מאוד חשובה, מכיוון שזו הסיבה שהיו לוקחים 1,000 מתפללים. מילא היו לוקחים נגיד 10 מתפללים, אז הצבא היה חושב, הנה אנחנו עשינו. ברגע שלוקחים 1,000 מתפללים מול 1,000 לוחמים, אז זה מאזן את עצמו. אז מבינים, אוקיי, אנחנו פה ביחד. ביחד אז כנראה התוצאה היא בהתאם. לכן העבודה שלנו זה להתפלל. ואני חשבתי לעצמי את זה, אני מקווה שבלי נדר, אם תכנסו בפנים, אני רציתי לפרסם את זה. המשרד שלי פתח דף פייסבוק, כמו זה הרב, דף פייסבוק, הדף הרשמי או משהו כזה הם קוראים לזה. הרב פנגר, הדף הרשמי, אני לא ככה מבין. לפתוח מבצע שנקרא 1,000 למטה. מה זה 1,000 למטה? כל חייל, אם אתם מכירים, יודעים, שנמצא שבפנים, להביא את השם שלו, אם אפשר, עם טלפון של מישהו שקשור אליו, עם המשפחה, שאפשר להתעדכן מה שלומו,
ולדאוג שהשם הזה עובר למישהו שמתפלל עליו. והוא כמו אח שלו עכשיו, כמו אח שלו מה שנקרא, או כמו הבן שלו, תלוי בגיל, לא משנה. והוא מתפלל עליו, דואג עליו, זה הוא כל הזמן, השם שלו מופיע, ולא סתם שם שלו, שם של אמא, שהיא הכי מסודר שבעולם. וטלפון שהבן אדם הזה יתקשר למשפחה פעם בשבוע, להתעדכן מה קורה עם החייל, הוא בפנים, בחוץ, הכל בסדר, לא בסדר. לחשוב לעשות אלף למטה, אלף למטה, ברצינות, כי שוב אני אומר, החיוב עלינו הוא חיוב מאוד מאוד גדול. ולכאורה, זה שחייל קיבל צו 8, כל אחד מאיתנו קיבל צו 8. זה לא עכשיו בסדר, אז לזה אנחנו פה, ברוך השם. ממש לא ככה, כל אחד צריך לחשוב מה אני יכול לעשות כדי להתחזק. אז לענינו, כדי לדעת שהמזמור הזה, מזמור של התהילים של צדיק א', הוא מזמור באמת שעוזר לעניינים של פחדים. אמרנו, דוקטור אילן טל אמר לי שני דברים, הדבר העיקרי זה שאדם מפחד כי הוא מפחד לאבד שליטה, הדבר שני, תהיה עסוק במשהו אחר, תהיה עסוק במשהו אחר ותהיה מציאותי. תהיה מציאותי ותדע שזה לא הכי זה. אפרופו זוגיות, אני אומר לכם, כבר דיברנו על גירושים. לא אשכח את זה, שמעתכם את זה פעם, אבל אחד מגדולי ישראל כמו הרב, רבנו לב שטיינמן, שמישהו ניגש אליו, אמר לו, הרב, תן לי סגולה לזוגיות. אמר לו שלוש מילים, לוותר, לוותר ולוותר. אז הבחור אמר לו, כבוד הרב, אני חושב שאתה צודק, אבל אשתי לא מוכן להקשיב לי בזה. אני אביא אותה שהרב יגיד לה את זה. זאת אומרת, כל אחד, אין לו בעיה לוותר, שכבודו יוותר. כי בינינו, בלי להכיר אתכם, אבל כל אחד מרגיש, אני מה זה מוותר? אני מה זה וטרן, הרב, תאמין לי, את החיים שלי אני מקריב. כל אחד מרגיש טוב עם עצמו. אני סתם אומר, נהיה פה חם קצת, מי שברח אני רואה. אבל לא נורא, בסדר, מקבל את זה באהבה. הנקודה העיקרית, לוותר, לוותר ולוותר. יש אחד מהצדיקים כולו, רב אריה לוין. רב אריה לוין היה אחד מהצדיקים בדור הקודם, הוא התחתן עם אשתו, מן הסתם, ובחתונה הוא אמר לה, תראי, אני בא משפחה מאוד ענייה, ואין לי כסף שמת לך מתנה. אבל אני אתן לך מתנה לכל החיים, כל פעם שיהיה בינינו איזשהו אי הסכמה, אני מתכוון לוותר. זו המתנה שלי. אז היא אמרה לו, אני גם באתי משפחה, אני אהב זה, ואין לי כסף לך מתנה, המתנה שאני אתן לך, כל פעם שאנחנו נהיה באי הסכמה, אני מוותרת לך. עכשיו, בינינו תחשבו איזה כיף זה יכול להיות. אבל למה שאני אוותר? אז הדבר על הדעת שאנחנו צריכים לוותר, כי זה אחד מהיסודות הכי חשובים, לכן פה חז"ל אומרים שזה היום של המזמור שלנו. מזמור צדיק א' בתהילים מתחיל יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. זמר משה רבנו כאשר עולה להר סיני בסתר, יושב בסתר עליון, שהוא היה בתוך הענן. בצל שדי התלונן, אז התלונן זה לא כבר תלונות. כאילו איזה קוטר זה, רק מתלונן. הוא לן, ישן. בצל הקדוש ברוך הוא. לדעת שיש מישהו שמכוון פה את העניינים. שאתה לא לבד, אתה חי בצל של מישהו. והקדוש ברוך הוא נאמר, השם צלחה על יד ימיניך. מה זה השם צלחה על יד ימיניך? אתה מוציא צל, הוא עושה בלי כמו שאתה עושה. אתה משיט יד, הצל משיט יד. אתה משיט כל הגוף, הצל משיט כל הגוף. ככה זה בדיוק בזוגיות גם. מה שאתה תיתן יחזור אליך. אל תחפש תמורה מיידית, אבל תדע שאלוקים הוא זה ששידך ביניכם. הוא לא עושה טעויות. כל טיל יש כתובת. כל שכן לאשתך או לבעלך, או לבן זוג. הקדוש הוא שלח לנו אותם. ואנחנו לא תמיד מבין למה קורה מה שקורה, אני אומר לכם את זה לעצמי, אבל בדרך כלל יש הרי... בסוף התמונה אתה תבין בדיוק. מקרה עכשיו בניו יורק שמעתי. אדם שעשה שיפוץ בבית, היה חייב 50,000 דולר. נשאר לו סך הכל, 50,000 דולר. אז הוא בא, הוא גר שם בבורו פארק, איפה שהחרדים, לקח גמח, אתה יודע מה זה גמח? גמח זה הלוואה בלי ריבית כזה. יש אנשים שיש להם כסף, במקום להפקיד את זה בבנק, שומרים את זה אצלם בבית, ואז יש מצווה, יש מצוות הלוואה. אתה לוקח הלוואה מכזה דבר, אז זה בלי ריבית, כלומר כי ריבית אסורה על פי התורה, אז זה בלי ריבית, ואתה מחזיר. אתה צריך, הכל תלוי ברמה של, בעוצמה של הגמח, אני לא יודע, הרבה כסף, פחות כסף, אתה מביא ערבים, לא ערבים, צריך כל אחד לפי מה שהוא עושה. לעניין לקח הלוואה, בגמח 50,000 דולר. רק הוא ביקש מהבעל הגמח, אני נותן לך עכשיו צ'קים, 12 צ'קים, אל תפקיד אותם, זה רק ערבון. אני כל חודש אביא לך את הכסף, ותחזיר לי צ'ק, בסדר? אני לך מזומן, תביא את זה, כן, אתה תחזור לי את החשבון. הוא הגיע 12 וחצי בלילה בניו יורק לתחנת דלק, בא לתדלק, נותן את האשראי שלו, המתדלק אומר לו, אח שלי, סגור לך אשראי. חסום. אומר, לא יכול להיות, יש לי כסף, יש לי כסף. הוא אומר, מה, חסום, מתקשר לחברת האשראי. מתקשר, אומר לו, איך שם לך חשבון, איך הכסף בחשבון. מה התברר? בעל הגמח, שכח שהוא ביקש ממנו לא להפקיד, והפקיד. הוא התחיל לברך את בעל הגמח, השם יברך אותו ואת כל המשפחה שלו, אנשים כאלה שלא ירבו בישראל.
או בניו יורק, זה היה בניו יורק. ככה הוא בלב, ככה ממורמר עליו, אומר לו, מתדלק, לא יהודי אפילו, מה, מה אתה מתמרמר? מה אתה, מה זה הזאת שתתמרמר עכשיו? יאללה, אתה, או שתחפף מפה, מה שנקרא, או שתמצא כסף. הוא אומר, אבל אין לי כסף, נגמר הדלק. אז הוא אומר, תחפש באוטו, תחפש באוטו. טוב, הוא התחיל לחפש באוטו, מצא 23 דולר. סיפור שהיה עכשיו, 23 דולרים. 20 דולר מילה, 3 דולר, שיר לעצמו, אתה יודע, לצד שיצטרך אותם. אומר לו, מתדלק, מה אתה שומר את הכסף? מה אתה שומר 3 דולר? תיסו נוסע הביתה גם אחר עכשיו, בוא תמלא, או עוד, או תקנה איזה כרטיס, הגרלה, משהו, יש פה פייס, אתה רוצה? אומר לו, עזוב אותך, אני אף פעם לא זוכר. בוא תמלא, מילה זכה. כמה? 50 אלף דולר. התחיל לברך באמת את בעל הגמח. שם יברך אותו... הרי תמיד אתה חושב שאתה מפסיד משהו, נכון? אתה רואה סרט, יש הרי כאלה תקצירונים, טרילרים כאלה בהתחלה. אתה אומר, וואלה, נראה לי סרט יותר טוב מה שהלכתי עכשיו. חבל שהלכתי לסרט הזה. תמיד יש לך הרגשה שאתה מפספס משהו. לא יודע, קורה פה דברים בעולם. רק אני כזה, לא יודע, לא בעניינים, לא בעניינים. יקירי, אל תפחד משום דבר, תבין שאתה בצל שדי התלוננת. אתה הולך לישון בצילו של בורא עולם, תן לו לנהל את העולם, עזוב אותך. אנחנו לא יודעים למה, איך, כמה, אתה תזרום מה שנקרא. לכן הדבר השני שפגשתי את אותו דוקטור עודד מבורך, הוא היה לו קו אחר לגמרי. אני הולך להפחיד אתכם קצת, אבל ברשותכם זה טוב. הפסוק אומר, הפסוק השני, אומר לה השם מחסים צודתי, אלוקיי אבטח בו. מה הכוונה? מה זה אבטח בו? אמר לי אותו עודד מבורך, השיטה שלו זה ללמוד לחיות עם המגבלות שלך. יש לך פחדים? תלמד לאהוב אותם. תלמד לאהוב את מה שיש. זו אשתך? תלמד לאהוב אותה. זה בעלך? תלמד לאהוב אותה. יש לך איזו מגבלה? תלמד לאהוב אותה. אז אתה, יש לך רעידות בגוף, יש לך... לא יודע, אז תלמד לחיות עם זה. לא קרה כלום, תלמד לחיות עם מה שיש. תפסיד לחשוב שאתה מפסיד איזה משהו. אשתי מציירת. היא הראתה לי איזה מישהו, אני... איך קראי? פיל הנסן, לא משנה, רק שתדעו. הוא צייר, באמת, אני לא יודע אם תראו מרחוק, אני אראה לכם איזה משהו, אשתי אמרה לי את הדברים האלה. הוא מצייר ככה, הכל בנקודות. אתם רואים את זה מרחוק שם? זה ציור שכולו זה נקודות. הוא אמן של נקודות. יש לו ציורי ענק אלה של נקודות, נקודות, נקודות. לצורך העניין, מרוב הנקודות, התחיל הורד ביד. הורד ביד, זהו. עכשיו, מרוב שהוא ניסה יותר לצייר, הרעד עוד יותר נהיה לו עכשיו. עד שנפגע, יש לו פגיעה עצבית. זהו, אנחנו כל הקריירה. תבין, בן אדם שהוא כבר, הוא באמת מוכשר, אני ראיתי דברים שלו מוכשר מאוד. זהו, היה בטוח, אני אגלר את כל העולם, ובשלב מסוים, בום, הלך לו הכל. נו, איך הוא לא יפחד? איך הוא לא יפחד? זהו, הלך לו החלום, עזב, עזב, הוא היה בצפף לאמנות, עזב את זה, עזב את האמנות לגמרי, ניסה משהו אחר. אחרי כמה שנים, הוא אומר, אני לא יכול בלי האמנות. בא לזה נוירולוג שיבחן אותו את הבעיה בדיוק, אז אמר לו, הנוירולוג, משפט אחד, תאמץ את הרעד שלך. תלמד לחיות עם זה. נכון, זה הקטע שלך. תלמד לחיות עם זה. אתה מקריח? תלמד לחיות עם זה. אתה שמנמן? תלמד לחיות עם זה. לא, אני לא אומר, אתה רוצה, תעשה משהו בזה, אבל תלמד לחיות, כן, זה המצב. זה המצב, אני לומד לחיות עם מה שיש. אם אני יכול לשנות, תשנה. אבל אם לא, חלס, אני אומר לחיות עם זה. הבן אדם התחיל לחיות, והתחיל לצייר ככה. קשקוש, כאילו... זה. אני אראה לכם ציור שלי, אני לא יודע אם תראו את זה מרחוק הפעם. אתם רואים את זה? זה מקשקושים. אתם רואים משהו? זה מקשקושים. הוא התחיל לצייר בקשקושים. והבן אדם עשה קריירה מקשקושים, מה שנקרא. וברמות שאתה לא יכול לתאר בכלל, הוא אמר לי, עד הרבה, המגבלה שלי... גרמה לי יותר יצירתיות. עד רבה, דווקא מגבלה שלי. תלמד לחיות עם המגבלה. זה המצב. תלמד לחיות עם המגבלה. דבר ראשון, דבר שני הוא אמר לי, דבר שזה קצת הפחיד אתכם. הוא אמר לי, עד רבה, אדם מפחד ממשהו? בוא נעצים לו את זה. מה אתה מפחד? שלא תתחתן? נו, אז מה? תחשור על המקרה הכי גרוע. חס ושלום. מה יקרה? נו, בוא, תגיד, מה יקרה? חס ושלום, לא, אני לא רוצה... טיל נופל על הקודקוד שבקודקוד.
נו, מה, מה? מה? כל דבר אפשר להסתדר. יש מקרים יותר גרועים, הוא הראה לי שם, אדם שמפחד מנהיגה, איש עסקים, רציני, מפחד מנהיגה. הוא מפחד שזה... הוא הכניס אותו לאוטו, נעל אותו. עכשיו, הוא היה איתו בפנים, שלא יהיה זה, שלא יקרה. וכאילו... סגר את החלונות, נהיה חם, והוא כאילו, יואו, אני חייב לצאת! אני חייב לצאת! אני חייב לצאת! עכשיו, הוא אמר, נו, כמה זמן אתה יכול ככה לפחד? נו, בוא, כמה זמן, כמה זמן, כמה זמן? בשלב מסוים, כאילו, די, אתה מבין מהצלחה שאתה כבר... משערים את עצמי כבר, כמה אפשר לחפש תשומת לב? תחשוב על הסיטואציה הכי גרועה, ותראה, וואלה, אתה יודע מה? מה, יש אנשים שיש להם דפיקות לב, פלפיטציות כזה, זהו, יש לי התקף לב. אני צריך ללכת ל-EKG, אני צריך ל... אני לא מזלזל, חס ושלום, צריך להיבדק. הוא אומר, קודם כל אני שלחתי שיבדקו, בסדר? שיראו שאין בעיה, אין בעיה. ואז אומר, אוקיי, יש לך דפיקות לב, בוא נרים לך דפיקות לב הכי הרבה. מתחיל לקפוץ על חבר, קפוץ, קפוץ. אני אצא ממש, אני מקבל את כיף לב, קפוץ! קפוץ! אתה אומר, לא קרה כלום. לא קרה כלום. ואם היה קורה, נו, אז עושה בית חולים, לא, מה קורה כבר? נו, בסדר, אז חס ושלום קרה, נו, בסדר, בסדר, עם כל דבר, בסופו של דבר אפשר להסתדר, תאמינו לי. לא לעשות את זה יותר ממה שזה, אני אומר לך, אנחנו, אני אומר את זה לעצמי, אנחנו... בעינינו דבר, דבר נוסף. אחרי שהוא אמר לקבל, זה מה השיעור שאתה צריך ללמוד מזה? מה השיעור שאתה צריך ללמוד מזה? אתה מפחד ממשהו? למה? למה? מה השיעור? מה השיעור שצריך ללמוד ממנו? אז פה בפרק שלנו, יש דבר שצריך להיזהר. כתוב בפסוק ככה, פסוק ו', מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. אומר רש"י, אלה שמות של שינדלדים, של שדים. כתב, אנחנו עכשיו בזמן של בין המצרים, יש סוג של שינדלד ששולט בין השעה הרביעית לתשיעית, זה בערך משעה נגיד 9 עד איזה 3 בצהריים. שינדלד שנקרא כתב מרירי. לכן מאוד מאוד צריך להיזהר לא להשתמש באלימות בתקופה הזאת. גם מי שלפעמים לא שולט על ידי הבאה, אני חייב להתלמיד לי משהו. כתוב מפורש, לא... כל הזמן צריך להיזהר מהדבר הזה. אדם שמרים יד על חברו נקרא רשע, הוא מחזק. לרשע, משה רבנו אמר ככה למצרי, לרשע אמר, למה אתה קרא איך? הוא רק קרא לו את היד אפילו. אדם שמרים יד על החבר שלו נקרא רשע. כל שכן אדם שנותן לו מכה. אבל בתקופה הזאת צריך מאוד להיזהר, אפילו לא יודע מה, הרב, אני חייב לחנך את הילד שלי, חייב לחנך את הילד שלי. א', לא מחלכים ככה, אבל גם עכשיו זה ממש מסוכן. זה זמן יותר מסוכן עכשיו. אתה חייב יותר לשלוט על עצמך. לשלוט על עצמך עכשיו זו תקופה מאוד מאוד חשובה של שליטה. לכן, פה כתוב שאדם שקורא את המזמור הזה ומתחזק בזה בעזרת השם, אז מדבר באופל יהלוך, מקטע ישות צהריים. הקדוש ברוך הוא יזיז את כל הדברים האלה מעלינו, וזה לא, לא. יפול מצדך אלף, ורבבה ממיניך. כמו שאתה רואה, כל הטילים נופלים, יפלו מצדך. אליך לא ייגש. רק בתנאי שגם אתה עוצר את עצמך. כמו שאתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעצור את הטילים, אתה תעצור את עצמך. כל אחד בשטח שלו, ביום יום שלו. אם אתה יכול, כמו שאמרתי לך, לוותר. אפרופו ברב עולם שטיינמן, הבן אדם הזה זה אחד מזקני הדור, כן? האדם הזה עבר את המאה. ו... סתם סיפור שקרה אצלו, זה קרה לפני מספר שנים, אז אתם לא תדעו, גם מי שפה דתי. היה דין תורה, מחלוקת כזאת, בין שני ארגוני צדקה. בוא נקרא להם, אחד קראו לו, נקרא לזה חסדי מאיר, והשני קראו לו צדקת רבי מאיר בעל הנס. עכשיו זה... מה המחלוקת? השם. כאילו, יש אחד ותיק והשני חדש. אז הוותיק טבע את החדש, הוא גונב לו את השם. וכאילו, אנשים התבבלו והתרמו ל... עכשיו, הם הגיעו לדין תורה ופסקו מה קרה לך, זה בכלל לא דומה. צדקת, איך אמרנו, חסדי מאיר זה אחד, צדקת אביר בעלנס, זה משהו אחר, מה, בגלל מאיר, מאיר, אז הרבנים פסקו לא צריך להחליף את השם. הם באו לבר עולם שטיינמן, והוא היה אחראי על הזה החדש. הוא אמר לי, מיד להחליף את השם. מיד להחליף את השם. תחליפו את השם! אמרו לו, אבל הרב, לא צריך, הרבנים אמרו שלא צריך. הוא אומר, אם זה ירגיע את השנאה, תחליפו את השם. אז הבן אדם קפץ על המציאה, אמר לו, כבוד הרב, אתה אמר להחליף את השם? אם עכשיו מישהו היה רב איתך ואומר לך, הרב, רק אם תחליף את השם, אני מוכן לסלוח לך.
אז אם תחליף עכשיו לשטיימן לברקוביץ' או לזימבבואה, משהו, אתה תחליף? אמר לו הרב, תקשיב איתו למשפט שהוא אמר, נער הייתי גם זקנתי. אני כבר עברתי הרבה דברים בחיים שלי, ולא ראיתי אדם אחד שהפסיד מלוותר. לכן אם זה היה מרגיע את השני, והיה מפסיק את המחלוקת, הייתי גם מחליף את השם שלי אם זה היה צריך. לדעת, לוותר. לדעת, אני אומר לך עכשיו, תשחרר, תשחרר, אל... לא להרים ידיים, גם לא להרים את הכל, גם עכשיו אנחנו בלחץ כזה, בפרט בממדים, כולל בדרום, אני רק עם הילדים להיות בבית כל היום. זה יכול להעלות לך את העצבים, אז אני אומר, להיזהר, לא להתעצבן, לא להתעצבן. כי המלחמה הזאת תעבור בעזרת השם. אבל הצלקות יכולים להישאר חס ושלום. הריבים, הפגיעות, העלבות, זה יכול להישאר לצערנו הרב, זה יכול להישאר. ואני אומר את זה לעצמנו, כי כולנו רוצים להיות מאושרים, ואחד הדברים שגורמים חוסר אושר, זה כל מיני מחשבות תורדניות. אני הייתי מחקר שאומר ש-47% מהזמן שלנו חושבים שטויות. 47% מהזמן אתה סתם חושב שטויות. שזה לא מועיל לאף אחד שום דבר. עד כדי כך שראיתי מחקר שרוצה להראות שזו סיבת חוסר האושר בעולם. מה הכוונה? אנחנו רוצים משרה טובה, רוצים רכב טוב, רוצים דירה יפה, רוצים אישה יפה, בעל, לא משנה, כן. למה? כדי להיות מאושרים, כל זה רק אמצעי. כל מה שאתה רוצה, רכב טוב, עבודה, כדי להיות מאושר. הרי אני מכיר כל כך הרבה אנשים שיש להם רכב טוב, ויש להם בית, ויש להם משרה, ולא מאושרים. אז מה הסיבה? מסבירים שאולי, אחד מהדברים אולי זה המחשבות הלא טובות שלך. אתה, המחשבות שלך, כל הזמן, אתה לא נמצא במקום אחד, המחשבות שלך תורדות לך כל הזמן. לכן לדעת להתרכז במה שאתה עושה. זה אחד מהדברים שאמר אותו אילן טל, אתה מפחד, תהיה עסוק במשהו, כשאתה עסוק במשהו, תהיה שקוע בדבר הזה. תהיה שקוע בדבר הזה ותתרכז בדבר הזה, אל תהיה עצבני עכשיו, תבין שעכשיו, בסדר, מישהו יצבן אותך קצת, זה יעבור לך, יקירי. לכן העבודה העיקרית שלנו, זה ההמשך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. מה זה כל החבר'ה אלה? שחל, זהו, ברמה הפשטית זה אריה. פתן זה נחש. אתה יכול לדרוך עליהם. תרמוס, מה? כפיר ותנין. כפיר זה גם אריה, אבל קטן יותר, נער, כאילו לא גור. ותנין זה תנין, קרוקודיל. אבל שימו אותם, יש הבדל בפסוק. על שחל ופתן תדרוך, לעומת תרמוס, כפיר ותנין. מה ההבדל ביניהם? מסבירים המקובלים ככה. יש כוחות של סיטרא אחרא. קצת דברים עמוקים על פי הקבלה, אבל על כל עם שיש לך בעולם, יש לו שר בשמיים. יש שני עמים שאנחנו צריכים להיזהר מהם. אחד זה ישמעאל, שאנחנו מתמודדים איתו עכשיו, והשני זה עשיו. שניהם בעצם בעבר ההיסטורי של עם ישראל, הרי ישמעאל יצא, הוא אח של יצחק, הוא בא מאברהם, ומיצחק יצא עשיו, הוא מתמודד מול יעקב. כל אחד יש לו שר. השר של ישמעאל נקרא רהב, לא משנה, כן? לא סיוון. רהב זה השם שלו, והסמך מם זה סמך מם א' ל' סמך מם א' ל' זה של עשיו. הגימטריה של שניהם זה שחל. על שחל ופתן, פתן זה הנחש הקדמוני מהמגן עדן שאנחנו מכירים שמפיל את כולנו. אותם אתה לא יכול להעלים אותם לגמרי, רק תדרוך. אתה לא יכול להתמודד איתם לגמרי. לצערנו הרב, אתם יודעים שמכירים את זה, אבל ישמעאל נקרא ישמעאל לא סתם. בגלל שהוא יגרום צרות לישראל עד שישמע אל ויושיעם. הרי הזוהר אומר שלצערנו הרב, גם לישמעאלים יש זכות. למה? נכון, פה בארץ. כי הזכות שנכנסנו לארץ ישראל, אומר הזוהר בפרשת וירא, זה בגלל ברית המילה. בגלל ברית המילה זכינו להיכנס לארץ. ככה הקדוש מבטיח לאברהם אבינו, הימול לכם כל זכר, ואז הוא רשתם את הארץ. לכן גם שבאו פה בעליות הראשונה והשנייה, אתה רואה אנשים שלא היו דתיים, מצווה אחת שמרו בקנאות, וזה היה ברית המילה. בצורה לא הגיונית לכאורה, זה מצווה מאוד לכאורה, פרימיטיבית. מאוד מאוד בלי הבנה, בלי שום רעיון. עכשיו מגלים, זה בריא, יכול להיות כאלה, אבל תכלס אין בזה שום מגיון לכאורה. לקחת ילד בשמונה ימים לעשות לו כפייה דתית בצורה בלתי הפיכה, במקומות רגישים, ועוד לאכול אחרי זה חתיכת עוף. זה לא... לכאורה, זה לא משהו תרבותי, נקרא לזה ככה. אבל אתה רואה שאנשים עשו את זה, אנשים עושים את זה. אומר הזוהר, לצערנו הרב, יש עוד עם אחד בעולם שעושה ברית מילה, רק אחד, בכל העולם כולו. מי זה? הישמעאל.
לכן יש להם זכות בארץ ישראל. אבל אומר הזוהר, כמה שהמילה שלהם לא שלמה, הם עושים רק בגיל 13 ועושים רק חלק מהמילה, זה נקרא מילה ולא פריאה, לא משנה, זה שני שלבים, לא נכנס לפרטים, בכל זאת. אבל לעניין הנקודה העיקרית, ככה הזכות שלהם תהיה חסרה ותסתיים מתישהו. אבל בינתיים, אתה לא יכול להעלים אותם. אתה לא יכול לטרנספר אותם. אין כזה דבר. אין כזה דבר. אתה יכול לדרוך עליהם כביכול, להשקיט אותם, לשים אותם, מה שנקרא, בפרופורציה. לחיות לי אדם. אבל אתה לא יכול למגר אותם, זה בדיחה. אין כזה דבר. לכן, לצערנו הרב, אני אומר, זה מה שאומר פה, על שחל והפתן תדרוך. אבל תרמוס כפיר ותנין. כפיר ותנין זה כוחות יותר קלים, עליהם אתה יכול לרמוס אותם, בסדר. אבל לא, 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 לא. לכן, התפילה שלנו, בעזרת השם, שזה ייגמר מהר כל הסיפור הזה. אבל זה מפחיד. זה מפחיד כי אולי אנחנו מנסים משהו שאנחנו לא יכולים. אף פעם איזה דוב קוואלה, שטיפס על עץ, קפץ, ניסה לעוף, נפל. עלה עוד פעם, עלה, ניסה לעוף, נפל. היו שתי ציפורים בצד, הוא אומר ציף ציף לבעלה, לא נעים ממנו, תראה, אולי נגלו שהוא מאומץ וזהו. מה הכוונה? אולי אתה מנסה משהו שזה גדול עליך, אח שלי, זה לא המקום שלך. אתה לא יכול לעשות את זה. לכן אני אומר את זה לעצמנו, העבודה שלנו צריכה להיות בפרופורציה, לדעת שברוך השם שלנו את הצבא, אחד הצבאות הטובים יותר בעולם. מצד אחד, מצד שני, אני אומר לעצמי, כאדם דתי, להתחזק מאוד בתפילה, לדעת שאם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר, כך אומר שלמה המלך. אם השם לא ישמור עיר, חס ושלום, איפה זה יכול להידרדר? סוריה, עזה, מי יודע, איזה פחד חיילים יכנסו עכשיו פנימה, מה? זה לא פשוט בכלל. לכן העבודה שלנו באמת צריכה להיות להתחזק בתפילה. אבל כשאני אומר תפילה, זה לא סתם להתפלל ככה. כהן הגדול, שאני נכנס פעם בשנה לבית קודש הקודשים, הוא היה נושא תפילה קצרה. אחת התפילות שלו זה בקשה. שלא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. הוא מבקש מבורא עולם שלא תיכנס תפילה של עוברי דרכים. מי זה עוברי דרכים? עוברי דרכים זה הכוונה אחד שהולך בגשם, יורד לו גשם, אין לו מה שנקרא מרחב מוגן, מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה יכול שזה ייפסק בבקשה, מאוד נשמח. שיפסק הגשם. כיוון שעם ישראל צריך גשם, אז צריך כהן גדול בבית קודש הקודשים, ביום כיפור, לבטל כזאת תפילה. תבין מה זה, למה? כי זה שהולך במקום הזה, אין לו מרחב מוגן, הוא יודע רק אלוקים יכול לעזור לי. אז התפילה שלו מאוד נשמעת. מאוד נשמעת. אם כל אחד מאיתנו היה מתפלל ככה, אתה יודע, יודע שרק אלוקים יכול לעזור לי, אולי התפילה שלי נשמעת אחרת. אני אומר את זה לעצמי, לא להיכנס לאיזשהו... לא לסמוך באמת על אף אחד. אין לנו מי לסמוך, אין לנו מישהו בשמיים. כמו שאתה עם נאבד השלט של הטלוויזיה. אתה אומר למישהו, קום, זה פה? קום. אתה לא מאמין לו, אומר לך, זה לא פה, קום, קום. אתה לא מאמין לאף אחד. ככה אתה צריך באמת לדעת לא לסמוך על אף אחד. כבר יש שאתה סומך על מישהו, אתה כאילו מסיר מעליך את האחריות. אני אומר את זה לעצמנו, כל אחד צריך לחשוב מה האחריות שלי, איך אני יכול באמת להתחזק בזה. איך אני יכול לשנות משהו פה בתמונה. והאחריות שלי כי בשבילי נברא העולם, כל אחד כאילו העולם נברא בשבילו. לכן מסיים רב חיים משמולביץ עוד דבר אחד, אומר עוד דבר אחד שכדאי מאוד להתחזק בו. אומר שהם היו בששת הימים, כזה אמרתי ביותנו במקלט מלחמת ששת הימים, שהיה אז מצב קשה ופגזים נפלו על הבניין, על הבניין נפלו פגזים, ולא התפוצצו. והייתה שם עגונה אחת, הוא אומר. אישה עגונה לא הלכה מישראל, אולי זה אחד הניסיונות הקשים ביותר, זה אפילו לא רווקה או לא אלמנה, זה אישה שבעלה הרשע ברח, השאיר אותה לבד. הייתה שם אישה עגונה אחת שאמרה, ריבונו של עולם, אני מוכלת לבעלי, שכבר שנים הרבה שברח ונשארתי עגונה, ואני מוכלת לו כעת הביזיון הגדול שביזה אותי, ואת הצער הגדול שהיה לי כל הזמן, ואף אתה, אב הרחמן, מכל לנו. אני מבקש את בורא עולם, אני מוכן לסלוח לרשע הזה, אתה תסלח לעם ישראל, מה שנקרא. ואמר רבי חיים משמולביץ, ואמרתי, ששבירת המידות של העגונה הצלתנו. השבירת המידות שלה הציל אותנו. יותר מתפילתם של בני הישיבה, מצעקתם של שמה ישראל. ברור שאומר, ולמרות שדבר גדול עשו, ברור שלהתפלל זה דבר גדול, אבל שבירת המידות של יחיד גדולה מזה. אם אתה שובר, אתה יחיד, שובר את המידות שלך, זה דבר יותר גדול. וזה דבר שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. כל אחד מאיתנו יכול טיפה לשבור את המידות שלו, מה שנקרא. טיפה יותר, קצת, אתה מבין, קצת, אני אומר את זה לעצמי,
לחשוב איך אני יכול אולי, אולי לשנות פה את התמונה. אצלך בבית, אשתך, בעלך, הילדים, ההורים, לשבור קצת המידות. ואני אומר פעם, באמת, סך הכל זה, בסופו של דבר יהיה הכל לטובה, גם אנחנו לא מבינים למה ואיך. שמעתי את זה ממישהו מבית שמש. בן אדם שגם צריך הלוואה, אפרופו הלוואה, הוא היה צריך הלוואה. עכשיו, אני נכנסה קצת לעולם של הדתיים, יש דבר שנקרא שטיבלך. שטיבלך זה בית כנסת מרכזי שכולם מתפללים שם. אז בפנים אתה מזהה את כולם. אבל אתה לא תמיד יודע איך קוראים לו באמת. אתה מכיר. בחור שהיה צריך הלוואה, יודע שלא מישהו בעל גמח. פה זה בית שמש היה. הוא ניגש לבעל הגמח, הוא אומר לו, אתה יכול לתת לי הלוואה בבקשה, אני צריך הלוואה עד יום ראשון, זה היום שישי. אני חייב הלוואה עד יום שישי. עד יום ראשון. אמר, תשמע, אין לי הרבה כסף, אני לא נשאר לי כמעט כלום בגמח. הוא אומר, אני מבקש לך, אם אתה יכול, זה מאוד יעזור לי. הוא אומר, טוב, אני אלווה לך. אלווה לו סכום. עכשיו, כשמלווים סכום, או בכלל כשמלווים לך כסף, אתה חייב לכתוב שובר, כאילו שטר. אני פלוני, פלוני, לוויתי מכך וכך, שלא תשכח, או הוא ישכח, אתה יודע, שלא יהיה בלגן, אתה כותב לו. רק הוא לא יודע איך קוראים לו. הוא מכיר אותו בפנים, אבל לא יודע איך קוראים לו. אז לא נעים לו לשאול אותו, איך קוראים לך? זה קצת פדיחות. אז הוא כתב, אני, חזר את השם שלו, שמולי כהן נגיד, לקחתי הלוואה ביום כך וכך, מכבוד הרב, ואני מתחייב להחזיר את יום ראשון. טוב, ונתן לו את הפתק הזה, שישמור אצלו עכשיו. יום ראשון הביא לו את הכסף חזרה. איך שמולי את הכסף חזרה, השני רץ, קופץ עליו, תודה, תודה, תודה. זה שנתן את הלוואה. אז הוא אומר, מה תודה? מה חושב שאני אברח לך לאן? הוא אומר, לא, אני אספר לך מה קרה לי. לצערי הרב, אני, בגלל שאני יש לי גמח, אני יודע שגנבים מאוד אוהבים את הבית שלי, מן הסתם. אז אני אף פעם לא עוזב את הבית לבד. אני לוקח ארנק עם כל הכסף עליי, שאני עוזב לשבת. אז הוא אומר, אז לקחתי, אני נסעתי להורים של אשתי, לקחתי את כל הכסף, בארנק. ויש לי בוכתה של כסף, זה הפריע לי באוטובוס. הוצאתי את הארנק, לשבת כמו שצריך, ונרדמתי. כשקמתי, הגעתי לתחנה, אז אשתי כאילו הריץ אותי, זריז, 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 אז רצתי, משארתי את הארנק שמה. ולא היה לי בארנק לא תעודת זהות, לא רישיון, לא שום דבר, אין שום ממצא מזהה. התקשרתי לחברת אוטובוסים, לא מצאו שום דבר. הלך לי כל הכסף. אז לפחות הכסף שהלוויתי לך, יחזור אליי. ברוך השם. אז הוא גזילו את הכסף. עכשיו, כשאתה מוצא את הכסף, אז אתה צריך לקחת את השטר שאתה נתת לו בהתחלה ולקרוא אותו, שלא יגיד, לא שילמת לי. הבנת? אבל אין שטר, כי הוא הלך עם הארנק. אז הוא אמר, תכתוב לי שובר. אז הוא כתב לו, אני, עכשיו כתב את השם שלו באמת, אני לא תקום לו, נגיד אברהם יוסף, אני אברהם יוסף, קיבלתי את הכסף חזרה משמולי כהן. נהדר. יום ראשון אחרי צהריים, שמולי כהן הזה מתקשר לבעל הגמח, אומר, מצאתי את הארנק שלך. אומר, איך זה יכול להיות? מה אתה מצאת? אומר, לא אני מצאתי, אבל מישהו מהאוטובוס מצא את הארנק. הוא לא מצא שום דבר, חוץ מת השטר הזה שנתתי לך. שלמטה היה כתוב את השם שלי, אז הוא פנה אליו, אני מחזיר עכשיו את הארנק. הוא אמר, תראה מה זה, בזכות ההלוואה שהוא נתן, קיבל הכל חזרה. לכן אני אומר את זה לעצמנו, כל אחד יחשוב, אם אתה בדרום או במרכז, או לא משנה מה, מצד אחד, אני אומר עוד פעם, אם אתם יודעים איזשהו חייל כזה או אחר שנמצא עכשיו בפנים, הפייסבוק זה נראה לי הרב פנגר, הדף הרשמי או משהו כזה, כמו זה, לא הרב פנגר סתם, הרב פנגר סתם זה לא שלי, לא יודע, זה אחד מניו יורק שאני אעזור. המשרד שלי, הם פתחו, קוראים לזה הרב פנגר, הדף הרשמי או העמוד הרשמי, אני לא בעניינים כל כך, סליחה שאני לא... זה. אבל המשרד שלי מנהל את זה, אז לשלוח לשם אם אתם רוצים שם, שם של האימא, של החייל, עם טלפון שאפשר לברר מה קורה, ואנחנו נדאג שלכל חייל יהיה אח תאום כזה, שיתפלל עליו ויהיה לי זכותו. לפני שאני אסיים, יש שאלות על מה שאמרתי, לא אמרתי, רציתם שאני אגיד, ולא אמרתי. אמרתי, לא רוצים שאני אגיד. אני אחזור על השאלה, יש צדיקים, אני מצדד אותך, לא שאני מסכים, אבל יש צדיקים שאומרים שלא צריך, יש אמונה מעל הטבע, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, אז שום דבר לא יקרה לנו, ויש כאלה שמלחמת המפרץ, שהיו רוקדים על הגגות וכדומה. ככה אני מצטט. אני לא שמעתי אף אחד מגדולי ישראל בדור שלנו שיגיד כזה דבר, למרות שרב חיים קניבסקי, שנחשב אחד מגדולי ישראל, אמר שיש קבלה מהחזוני שבבני ברק לא ייפלו טילים. למה? כי טילים נופלים בשטחים פתוחים, ואין בבני ברק שטחים פתוחים. סתם, לא. הוא אמר, בזכות התורה, שבבני ברק לא ייפלו טילים. ולמרות שהוא אמר את זה, הוא אומר, מפורש להיכנס למקום מוגן. אדרבה, אתה מקיים מצוות, משמעת אומר נפשותיכם. אתה לא יכול לסמוך על הנס. אדם שסומך על הנס, או שיעשו לו נס, מנקים מזכויותיו. אז זה לא דבר טוב. אז אדם לא יכול להגיד שהוא בדרגה כזאת. אם הוא בדרגה כזאת של אמונה, אז בוא נראה אותו גם, כמו שאמרתי, לא הולך לרופא שיניים, וגם לא הולך בכלל להשתדלויות כאלה ואחרות. הוא סומך רק על השם ברך. אין כזה דבר. היום בדור שלנו אף אחד הוא לא בדרגה כזאת, וכל אחד מאיתנו זה מצווה, אני אומר לכם, לעזור בפרט לאנשים מבוגרים, שאולי קצת קשה להם, אולי יש לך שכן מבוגר או משהו כזה, לעזור לכל אחד להגיע למרחב מוגן, ולהשתדל עד כמה שאפשר, כאילו, חס ושלום, זה מיועד לנו הטיל, מה שנקרא.
לא לזלזל ולא לזה, אלא אני מקיים מצווה פה שנשמע אותנו לשבתכם. אם זה לא מגיע אליי, זה לא יגיע, אבל הנס לי את שלי. בסדר, לא ללכת לסמוך על הנס, כי זה ממש לא נכון. נזכה לבשורות טובות, ישועות ונחמות, שהכל ייגמר כמה שיותר מהר, עם הצלחה גדולה, עם ניסים ונפלאות, אמן כלי רצון. תודה רבה, שיהיה בהצלחה בדור שלנו.